אבל בקיצור, להיות אמיתי... לא, לא, לא הבנתי. מה הוא דומם? מה את שונה מרובוט מדבר? במה את שונה? אולי את רובוט, תוכיחי שאת לא רובוט, אולי את רובוט מדבר. אולי עכשיו נשלחת לפה מהעתיד, ואת בכלל רובוט מדבר בצורת בן אדם. את יכולה להוכיח שאת לא רובוט? סייבור, אני שואל בעצינות, את יכולה להוכיח שאת לא רובוט? אולי אני רובוט. אולי אנחנו רובוטים בנו מהעתיד. נו, איך אתה יודע? איך תבדילי? אולי כולנו רובוטים בעולם, ורק את הבן אדם היחיד פה. נחזור לסרט. כן, הלאה. בקיצור, להיות אמיתי הכוונה. לא שיגעת איתך, את משוגעת. את עושה הפרדה, אין שום הפרדה. אין הבדל בין אדם לרובוט, וזה נגמר השאלה. אין הבדל בין אדם לרובוט? אין הבדל. ברצינות אתה אומרת? ברצינות. אין הבדל בין אדם ורובוט? אין הבדל. אין הבדל בין שום דבר לשום דבר. אין הבדל ביני ובין הכיסא. אין הבדל בינך שפה לבינך שפה. אין הבדל. את פה? כן, את פה? גם כן, כן. אין הבדל. לא, אני לא שם. יפה, את עושה הבדל. זאת אומרת, יש הבדל ביני פה לבין. לא, אין הבדל. אין הבדל בינך שעל הכיסא לבינך שעכשיו בחוץ. אין הבדל. אותו אחד. אולי אתה צריך להקדיש את הרובוט ואני בן אדם? אני אומר שאין הבדל, אני לא יכול להוכיח לך, אני אומר שאין הבדל. שיש הבדל, אתה אומר שאין הבדל. אני אומר שאין הבדל, איך אני אוכיח לך שיש? אני אומר שאין. את רוצה שאני אוכיח לך שאין? מה את רוצה שאני אוכיח לך? שאין הבדל? מה, אתה בן אדם? מה זה בן אדם? מה ההבדל? תסבירי לי מה ההבדל בין רובוט לבן אדם, זה הכל, מה ההבדל ביניהם? מה ההבדל בין רובוט לבן אדם? מה? החומר שהוא עשוי ממנו? החומר שהוא עשוי ממנו. זאת אומרת שאם ניקח את הרובוט ונשים לו חומר מבחוץ של גוף, אז אין הבדל. זה רק בחומר, החומר עושה את ההבדל. כאילו מה, אם זה יד מפלסטיק זה דומם, אם זה יד מבשר זה לא דומם. לא מבין כאילו. לא, אני לא מבין. לא מבין את ההבדל. בואי תמשיכי את הטקסט. רציתי לזרום. כן, מה? נדבר, נו. כן, ההבדל, הוא עם ברזלים בפנים, ואני לא. ואתה למה עשוי? מעצמות, נו, מה ההבדל בין העצמות לברזלים? יש הבדל, זה עצם, זה ברזל. חומר אחר, או... בסוג החומר, הבנתי, ואם נעשה רובוט בחומרים כמו שלך, אז זה כן יעבוד. רגע. אתה יכול לעשות רובוט שהוא קטן כמו ילד קטן, ולקחת ילד קטן אמיתי, אמיתי, כך תגידי מה זה אמיתי. ילד שנולד, יש לו הורים, ורובוט שאתה עשית אותו, עשית אותו בערך שניהם באותו גיל, הילד בן 5 והרובוט נראה כמו ילד בן 5. ההבדל הוא שהילד הזה בן 5 יצמח ויהיה בן אדם, וזה יש להם כל החיים ככה. לא נכון, יש רובוטים שגם מתפתחים, שגדלים. רק אם אתה מפתח אותם. לא נכון, לא נכון. קודם כל זה לא נכון. קודם כל זה לא נכון, אז את לא מכירה, עוד פעם אין רובוט מייד בכל העולם. רובוט שאתה יצרת אותו, יש לך שליטה עליו. בן אדם מפתח את עצמו? ילד. בן אדם הוא גם רובוט. בן אדם מפתח מעצמו. מה זה מעצמו? העולם גורם לו לגדול. אז הוא גם רובוט, משהו מפעיל אותו. מה זה רובוט? רובוט זה מישהו שמשהו מפעיל אותו, נכון? נכון. אבל גם אותך משהו מפעיל. אבל לא, לא באותה צורה. זה עמד בצורה אחרת. זה כמו שבאת להתראות בובות, אחד מפעילים אותו בשלט רחוק ואחד עם חוט. מה, יש הבדל? יש במחשב, יש עכבר על חוטי ויש עכבר עם חוט. שניהם זה עכבר. אז הוא אומר, לא, אבל אני עכבר על. אני לא רואה אם הוא מפעיל אותי, אני אין חוט. אתה יש חוט, רואים אם הוא מפעיל אותך. לא, אז גם אתה עכבר. אתה יש רק זה עם גלים כאלה, זה עם גלים כאלה. מה ההבדל? לא, זה לא עכבר, אתה חץ. אתה אומר, מה, יש הבדל בין עכבר שרואים את החוט לעכבר שלא רואים את החוט? את עכבר שאת רובוט שלא רואים את החוט, והוא רובוט שרואים את החוט, זה הכל. זה כל ההבדל, אין הבדל נוסף. באמת ככה אתה רואה את זה? זה לא ככה אתה רואה את זה, ככה זה באמת. מה השונה? באמת אתה לא רואה הבדל בין בן אדם בשר ואדם ובין רובוט שהוא... מה ההבדל? תספרי לי על ההבדל, מה ההבדל? אני עוד לא הבנתי מה ההבדל. את, מישהו מפעיל אותך, יש לך בחירה על משהו, מישהו מפעיל אותך הרי. את לא ראית את מישהו מפעיל אותך? לא פגשת אותו? נפגיש אותך, צריך לפגוש אותו? יש לך... מה לדוגמה, יש משהו שאת יכולה לעשות בלי שיפעילו אותך? את מופעלת, את יודעת את זה? 24 שעות, מה כן? אז את רובוט. רובוט זה מישהו, זה משהו. שמע, את לא, את מסרבת להכיר בכך אני מבין. מה זאת אומרת? אני רובוט. אני לא מופלת, אני מפעילת עצמי, אבל לא... איפה? מה לדוגמה אני מפעילת עצמך? מה לדוגמה? זאת אומרת שאם עכשיו אני רוצה לקום ולעשות מפה, אני יכולה לעשות את זה בלי שאתה תפיל אותי. לא נכון. אבל לא נכון. לא נכון. רובוט, כדי שהוא יקום ויצא, הוא צריך שמישהו יפיל אותו. נכון. אבל כדי שאני יקום ויצא, אף אחד לא צריך להפיל אותי. צריך? אני צריכה להפיל אותי. לא, נגיד לך מי צריך להפיל אותך, הרצון שלך. הרצון שלי. למי מפיל אותו? אז לרובוט אין את הרצון הזה שהוא... לא נכון, יש לו. קודם כל יש לו... אין לו את הרצון הזה שהוא... אין לו את המחשבה שהוא יכול להפיל את עצמו ולקום ולעצמו. קודם כל את לא יודעת מה יש לו ומה אין לו, זה דבר ראשון. דבר שני, את היית פעם רובוט, אז איך את יודעת מה יש לו ומה אין לו? את לא יודעת, נכון? איך את מדברת בשמו? את החלטת מה אין לו? את אומרת מה הוא מרגיש? מה יודעת מה הוא מרגיש? את פעם היית רובוט, את פעם היית כיסא שאת יודעת שהוא לא מרגיש? לא יודעת. אבל אני מסביר לך משהו אחר. את מופעלת על ידי הרצון שלך, נכון? אם הרצון שלך ירצה, את תקפצי. אם הרצון שלך ירצה, את תשבי. הוא מחליט לך מה לעשות. אם הוא רוצה, את עומדת. אם הוא רוצה, את יושבת. אם הוא רוצה. אבל הרצון שלך, מי מפעיל אותו? לא את. תעשי רק מיוט. אני רוצה המתח ככה. מאיפה זה לקוח הנעימה הזאת? נו, בוא נחשוב על זה משהו. משהו רוסי כזה, לא? לא. כן, אבל בין רובוט ובין אדם יש הבדל בחומר. הבדל בחומר, החומר זה אותו חומר בסופו של תהליך. בסופו של תהליך. במקרים האלה, זה לא אתה. החומר זה אותו חומר. אטומים זה אטומים, זה לא... אטומים זה לא משנה אם זה אטומים כאלה או אטומים כאלה, זה אותם דבר. זה אטומים כאלה, זה אטומים מסוג אחר. תעשי את זה בבקשה שפה. טוב, בוא נקרא. והעניין הוא, כי כאשר... אני חושב על המהות, לא על האטומים. אין הבדל. והעניין הוא, כי כאשר האדם מדורג... תחכימי. את יודעת רגע, אני רצה על משהו. מה שקורה זה שפשוט אתה היום לא חשבת על זה בכלל. זה לא שאת כבר חשבת על זה והגעת למסקנה שאני זאת. אבל לא חשבת על זה. מה רגע, אולי זה... לא חשבת. אז תחשבי, מה שתביני. תדעת לי כל מיני מחשבה, נכון? הלאה, והעניין הוא... אל תהיה פתוחה בשום דבר. והעניין הוא, עמוד 304. והעניין הוא, כי כאשר האדם מברר את האמת לגבי איזה דבר, על האדם מברר את האמת הזאת, בלי שתהיה לו שום העדפה כלשהי לגבי התוצאה של ברור האמת שלו. כי בדרך כלל, כשהאדם מברר את האמת, תמיד יש לו איזו העדפה כלשהי, שהוא מעדיף שהאמת תהיה כך ולא אחרת, מסיבות שונות של האדם. תסבירי. העניין הוא כי כאשר האדם מברר את האמת לגבי... בן אדם מברר את האמת... לגבי איזה דבר? לגבי כל דבר. נגיד לגבי פה, האם הבן אדם הוא רובוט או לא רובוט? הוא נגיד הוא מברר את האמת. אוקיי, על האדם מברר את האמת הזאת... בלי שילום, שום העדפה כלשהי. שום העדפה כלשהי לגבי התוצאה של ברור האמת שלך. זאת אומרת, אל תעדיף שהתוצאה תהיה כזאת או כזאת. זאת אומרת, אם אתה מברר, האם אני שונה מרובוט? אבל אתה מעדיף לגלות שכן, כי מה, לא נעים לי שאני רובוט. כמו שאומרים, האם האלוהים הוא טוב ומתים? נכון, אתה מעדיף להגיד שהוא טוב ומתים, וזה לא אז, נכון? כי בדרך כלל כשהאדם מברר את האמת, תמיד יש לו איזו עדפה כלשהי. כשהוא מעדיף שהאמת תהיה כך ולא אחרת. כן, כי בן אדם שמברר את האמת, תמיד מעדיף שהאמת תהיה כך ולא אחרת מסיבות שונות, ולכן הוא אף פעם לא מברר את האמת, תמיד הוא מברר את האמת עם אינטרס. מבינה? הלאה, וכאשר האדם מחפש את האמת תוך כדי זה שהוא רוצה יותר שהאמת תהיה כך או אחרת, על ידי זה האדם מקבל אמת של שקר ולא מקבל את האמת האמיתית. יפה, כשבן אדם מחפש את האמת ותוך כדי שהוא מחפש את האמת הוא יותר רוצה שהאמת תהיה כך מאשר אחרת, אז אומרים לו טוב, אז בסדר, זאת האמת. כאילו אומרים לו אתה מחפש את האמת בדרך שקרית, אז נביא לך גם אמת שקרית. אם אתה מחפש את האמת, אבל אתה מאוד מעדיף שהאופציה אחת תהיה יותר, שלגלות משהו מסוים, נגיד בן אדם רב, בא לבדוק אם התורה נכונה או לא. ב-99% הוא מעדיף לגלות שהיא נכונה. כי מה, לא נעים, אני אגלה שאני טיפש, והאבא שלי טיפש, וכולם טיפשים, לא נעים. אז הוא מעדיף לגלות שזה נכון. אז הוא לא נגד, אתה מחפש את האמת בדרך כלל שקר, בסדר, בוא נגלה לך, האמת שקרית. אז צריך לעבוד לשאלה 50-50 כל הזמן. נכון, בפועל. ובפועל, כאשר האדם מברר את האמת, על האדם מברר את האמת, מתוך ליבו, בתוך ליבו, בתוך ליבו, ולראות שאכן באמת ליבו נקי, ושאכן באמת הוא רוצה לדעת מה היא האמת, ושלא משנה לו כלל, אפילו לא כחוט השערה, שהאמת תהיה כך או אחרת. כי אפילו כאשר האדם מעדיף שהאמת תהיה כך ולא אחרת, אפילו כחוט השערה, הדבר הזה משבש לאדם את המחשבה שלו, וממילא יוצא השפך. תסבירי. שבעצם צריך להיות עם לב נקי, בוא נגיד, לפי מה שאתה אומר פה. כן, ושהוא באמת רוצה לדעת מהי האמת, ושלא משנה לו בכלל, אפילו לא כחוט השערה, שהאמת תהיה כך או אחרת. אינטרס בכלל. אפילו לא כחוט השערה, אפילו לא כחוט השערה. כאילו אתה טיפה מעדיף. נכון, כי אם אתה אפילו טיפה מעדיף, שיהיה אפילו לא 49.9 מול 50.9. אוקיי, ואז כי אם האדם מעדיף שהאמת תהיה כך ולא אחרת, אפילו כחוט השערה, אז הדבר הזה משבש לאדם את המחשבה שלו. כאילו אם אתה מחפש את האמת, אבל בתוכך אתה מעדיף שהאמת תהיה כך או אחרת, אז המנגנון שלך משובש. ברגע שהוא משובש, אז המילה יוצא השקר. העניין הוא, איך באמת מביאים את המצב כל מה שרצית אי פעם לדעת ולא העזת לשאול, או שהעזת לשאול ולא ענו לך תשובה, אמרו לך אסור לשאול, יש לך תשובה בספר הזה. במקרה, כל השאלות שיש תשובות כבר קיבלת אותן, אני מניח. עכשיו פה, השאלה הזאת ששאלת, יש פרקים שלמים שאומרים איך להגיע לרצון אמיתי לברר את האמת. הכל יש לך בספר. אוקיי. ונקודת האמת הראשונה, שם אין שום הגדרת רצון כלל, וממילא לא שייך בנקודת האמת להעדיף צד אחד יותר מאשר צד אחר. מה זה אומר? מה זה אומר? שמחויב המציאות, כמו שאנחנו אומרים. נכון. אין שום הגדרת רצון כלל. וממילא לא שייך בנקודת האמת להעדיף צד אחד יותר מאשר צד אחר. כשאין שום רצון, אם באמת המוחלטת אין שום רצון, שזה לא מבואר פה, זה מבואר במקומות אחרים. למה בנקודת האמת הראשונה אין שום הגדרת רצון כלל? זה מבואר במקומות אחרים בספר, אבל מה שכתוב פה, זה שבנקודת האמת הראשונה, במהות של המציאות, בנקודת האמת הראשונה, אין הגדרת רצון. וכשאין הגדרת רצון, אז לא שייך להגיד, אני רוצה שהאמת תהיה כך או אחרת. אתה רוצה את האמת כפי מה שהיא, אתה לא רוצה אותה יותר כך מאשר אחרת. נסביר יד. שבאמת הראשונה... באמת הראשונה... באמת הכי מזוכחת. אין בכלל רצון, אז אין מה להגיד שזה עדיף המצא. מה אמרתי לה? אמרתי לה, אם תרצי שיפסק הצונאמי, באמת ייפסק. אבל הקטע הוא, שאם היא באמת תרצה משהו, היא תראה שזה כבר קיים, כי בנקודת האמת, אתה לא יכול באמת לרצות שלא יהיה צונאמי. כי אם זה באמת, אם אתה מזוכח לאמת, אז אתה כבר זה טוב לך איך שזה. עכשיו תשאלו, אז למה בכל זאת זה ככה? כאילו, אז אם אלוהים עושה את זה, אז למה הוא רוצה באמת, אז למה הוא עושה ככה? זה שאלה. זה שאלה אחרת, כן, אבל בעיקרון, כשאתה מגיע לנקודת אמת, אז אתה רוצה את זה איך שזה. השאלה הזאת איפה היא בספר? איזה שאלה? זה הנפרדות, זה כל הזמן. השאלה הזאת למה יש נפרדות? בכל הספר מגולגל. זהו, אבל אין פרק אחד. יש לך, יש את זה ברוב הספר, יש את השאלה הזאת, יש לך. חיפשתי פה, לא ראיתי נפרדות. יש הכל, מה שאת רוצה יש, הכל יש פה. אם אמרתי לך שיש, את חושבת שאני אכתוב ספר בלי תשובה לשאלה הזאת? זהו, זה ברור שלא. פשוט מצאתי. יש לך לגבי סיבה. מה הסיבה של כל הדברים, ולמה יש... אני אגיד לך, כי זה בחלק ב', כל המילה נפרדות, זה באות נון. זה שם. שם מלא דברים נפרדות. זה שם. כן, זה שם, זה לא פה, זה שם, בוא נראה. שיגעת אותה. יש פה מלא דברים. גברת, את עדיין אוחזת בכך שאת משוגעת פחות ממנה? זה לא יאומן, את מתעקשת להכיר בכך שאת משוגעת כמו כולם. זה גאוותנית חוסר ביטחון, תחליט. לא זה ולא זה, שיגעון. משוגעת, את לא מבינה שאת גרועה כמו כולם. את לא מבינה, זה קשה לך, מה, אני כמוה, לא, אני יותר טובה. לא יכול להיות בחיים. אין מצב, מה, היא תראה זה טיפשה, אני חכמה. את לא קולטת. לא טיפשה, היא לא הגיעה להבנה, אני כן. ברור, כן. אולי הפוך, אולי היא מבינה יותר טוב ממך משהו אחר. אין לי עכשיו כוח להסביר לך למה היא יותר חכמה ממך. אבל בעיקרון, יש דברים שאתה יותר ממנו, יש דברים שיותר ממך. זה כן, מבינה, כל אחד יש לו את ה... לא, לא. בדבר הספציפי הזה שאת חושבת ואת מבינה, וזה ספציפי חכמה יותר ממך. כן, כן, זה שהיא לא מבינה אותי, זה בגלל שהיא חכמה גדולה, לא בגלל שהיא טיפשה. כן, כן. ואם הלך שכל, היית מבינה למה אני צודק. אוקיי. וממילא לא שייך בנקודת האמת להעדיף צד אחד יותר מאשר צד יפה. והאמת... מזככת את האדם... בעמוד 305 למעלה. והאמת מזככת את האדם... שלא יעדיף צורה אחת יותר מאשר צורה אחת. שאז ממילא טוב לאדם... תסתכלו איזה יופי. האמת מזככת את האדם. כשאתה מחפש את האמת, אתה אומר, לא חשוב לי האינטרס שלי, חשוב לי מה האמת. זה מזכך אותך, שאתה לא תעדיף דבר אחד יותר מאשר דבר אחר, ואז ממילא נהיה לך טוב באמת. תסביר אתה. בן אדם, כאשר הוא שואל שאלה, או מסתכל ומתבונן במשהו, אז אם הוא בעצם אולי בצורה אחת על הצורה אחרת, בעצם מסתכל על כל 50-50, או מסתכל מה שקבלם נקי על משהו, וישאל את השאלה באמת, אז מהמקום המזוכח הזה יהיה לו באמת או באמת. יפה. הרעיון הוא שהאמת היא הקונטרה להעדפה של הצורות. אתה לא מעדיף את הצורה הזאת, את הצורה הזאת, אתה מעדיף את האמת. ולכן האמת משחררת אותך מזה שאתה רוצה להעדיף את זה או להעדיף את זה. האמת זה האחד? האמת פירושו כפשוטו מבחינתך. שאת אומרת, אני רוצה לדעת מה האמת. אנשים בולבלים היום בגלל. הלאה. תמשיך אתה. אוקיי. לא, אני אגיד לך. בעיקרון, כשאת כפשוטו מחפשת את האמת, זה גורם לך בסופו של דבר שהכל יהיה טוב בעינייך. בפשוטו. שאת אמיתית עם עצמך ביום-יום, בחיי היום-יום, וזה גורם לכך שכל העולם ייראה בעינייך מושלם. כיום יש לך העדפות. כל פעם על משהו,